שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, 5:30, כמו תמיד, אנחנו כאן בתל אביב, הפעם נחלת בנימין, שואלים את העם, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, ישירות אל העם, והפעם, בני גנץ. ציון בין 1 ל-10, איך הוא מנהל את המשבר הפוליטי לדעתכם? בין 1 ל-10, כל השותפים בליכוד שעכשיו מתפרקת לה, או לא מתפרקת, האם הוא עושה נכון, האם הוא מתפקד נכון, מה הציון כאן בתל אביב שנותנים לבני גנץ, על המשבר הפוליטי המתקרב, הוא בא וכבר קרה, והלך וחוזר ובא. מה קורה עם בני גנץ? מה הסיפור שלו? מה יהיה? משאל עם, מתחילים. ואנחנו כבר הראשון בראשונים עם לוי הצדיק, מה שלומך? מצוין. היום זה בני גנץ, תשמע, ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ על ההתנהלות שלו במשבר הפוליטי הזה, מול הליכוד. 5. תסביר, אבל אל צריך לזרוק מספרים באוויר, תן נימוק, תפרט, תגיד. למה 5? למה לא 0? למה לא 100? 5 כי קצת קשה לו. קשה לו מבפנים. קשה לו מבפנים, המפלגה שלו, קשה לו להתנהל בדיוק כמו שהוא רוצה. איך לו, הוא רוצה? יש לו חסמים. מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אולי הוא, אם היה לו יותר גב, אז הוא היה מתנהג אחרת. מה? בוא נאמר ויש לו גב, מה הוא רוצה? אתה יודע מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? הוא רוצה ממשלה רחבה, הוא רוצה... הוא לא רוצה פקטה, הוא רוצה אישור בשלפות. כן, הוא היה מאוד רוצה. אבל הוא לא מקבל את מה שהוא מבקש. יש אנשים שטוענים, לא אני טוען, שיכול להיות שביבי פשוט ממש עושה בו כרצונו. כי הוא נותן לו. אז איך אתה נותן לו 5? אני נותן לו 5 בגלל החבר'ה שלו מהמפלגה. אין לו גב. אבל אם היה לו גב, מה שווה הגב? שאין לך כיו... מה... יש לך 100 גבים, 80,000 גבים. מה זה אומר בתכלס? אתה רוצה להיות בממשלה? חזק, לא. רק בן אדם חזק יכול להיות בשותפות עם אדם כמו בנימין נתניהו. אז הוא חזק? הוא חזק, אבל אתה יכול להיות חזק אם יש לך גב. אבל אם אין לך גב, אתה לא יכול להיות חזק. אם היה לו גב, הוא היה חזק? ומה חזק? אנשים שאחריו. בסדר, אבל על מה? מה? לאן הולכים? אחריי מיליון אנשים, לאן אני הולך? אבל תראה... אני רוצה שאתה... אני רוצה ממשלה... תראה מי השרים שלו. אבל אח שלי... הכל 5... 5, נגמר. עכשיו, הוא בסדר. אחריו יש מיליונים. לאן הולכים? הולכים לממשלה? לאחדות? כן, רק אחדות. רק אחדות? רק אחדות, כן. ומה? ויש תקציב? יש תקציב? לא יודע. או מבטרים? יש שר משפטים או מבטרים? חייב להיות תקציב. יש משפר משפטים? יש ניסנקורן? יש ניסים קורן, אבל ניסים קורן שם רגליים. הבנתי. זאת אומרת, ביבי, זאת אומרת, גנץ עושה את המרטב, הבעיה זה עם זה החבר'ה שלו מסביב. הבעיה של ניסים קורן שהוא חושב שהוא עדיין בהסתדרות. הבנתי. זה הבעיה שלו. אז הבעיה זה ניסים, לא גנץ, הבעיה זה ניסים קורן. נכון, לא רק ניסים קורן, יש עוד אנשים במפלגה שלו. אבל אני חושב שניסים קורן הוא הבן אדם החזק במפלגה הזאת, והוא נותן את הטון הזה. אז אנחנו עכשיו אומרים, גנץ 5, כי הבעיה זה לא אצלו, זה במפלגה והאנשים שלו. נכון, אם הוא היה יותר חזק. יפה. אז זה הייתה, זה היה נראה אחרת, כל הממשלת האחדות הזאת. הבנתי. טוב, מה את עושה בחיים? אני גמלאי של אל על. יפה. אחרי 45 שנה באל על. מה, טס לטייס? לא. מה? מכונאים טוסים. יפה. וגר בתל אביב. גר ברמת גן, הייתי גר פה בתל אביב, בכרם התימנים. כל הכבוד. אתה נראה נפלא, אתה צעיר, אתה טוב. ושיהיה בהצלחה, שלנו אחדות, אמן. תודה, שיהיה לנו אחדות ושיהיה לנו כל טוב במדינה שלנו. אמן. תודה רבה, לוי. זה מילים כתורבנות. מילים כתורבנות. ואנחנו עם קרן. מה שלומך, קרן? מעולה, ברוך השם. מאיפה את בארץ, קרן? ירושלים. יאללה, אני חולה, אני משוגע על ירושלים. מה את עושה בחיים, קרן? אני, יש לי בוטיק לשמלות. מה, קלה? לא. גם. אירועים. אירועים, אירועים זה חשוב. יש הרבה אירועים עכשיו. לא, זה בעיה. קרן, תקשיבי, יש איזה עניין עכשיו שאנחנו רוצים לדעת איזה ציון נותנים לבני גנץ על הניהול שלו במשבר הפוליטי. וואי, מה אני אגיד לך? אני לא בעניין. לא, אבל את יודעת שיש לו... מכירה את בני גנץ? משהו... שמעת על בני גנץ? כן. אם... ציון בין 1 ל-10, איזה ציון נותנת לו? על הנהלות שלו באחרונה. לא, לא רוצה. אני לא יודעת. לא בקטע, לא בעניין. ציון משהו אחד, שתיים. זה או אחד, או שתיים, או שלוש, ארבע, חמש, עד 10. אני יכולה לענות לך ש... שכן, ש... נראה לי ככה שביבי מנהל טוב את העניינים, אבל זהו, מעבר לזה אני מעניין. זה שביבי מנהל אני יודע, הוא, לא יודע. לא שאלתי על ביבי, שאלתי על בני גנץ. אין לי תשובות.
לפי מה שרומזת לי, הוא לא, זה לא שוס. אני לא בעניינים אבל. לא, אמרת לי, ביבי מנהל. הבנתי מזה שאת אומרת שבנצי לא מנהל. לא כל כך מנהל טוב. כן, זאת אומרת, הציון לא גבוה. מה, חמש, שלוש, שתיים? אחד? אני מעדיפה... לא, בערך, בערך. אני לא טובה ב... אבל איך אני אדע מספר? ארבע, שלוש, שתיים, אחד, שש. אני לא יודעת לתת ציונים, בוא נלך על חמש אמצע. נשתאי, נשתאי, שלא יהיה. אני לא הייתי מורה, האמת, אני לא... חמש, נלך על האמצע, חמש? איך אני אתן לו ציונים, אני לא... לא, אבל את אמרת שהוא לא מנהל, הרמז כבר שאת לא... אני לא הולכת איתו, בקיצור, אני לא בוחרת בו. אם ביבי למשל, לדעתך הוא עשר שהוא מנהל טוב... כרגע אני רואה שבסדר, העניינים מתנהלים טוב במדינה. אז אם גנץ... אני חושב שזה ימשיך להתנהל ככה, אז טוב לי עם ביבי, סבבה, זהו. אז גנץ לא כל כך טוב. פחות טוב, פחות טוב. אני לא רוצה כבל ודם, לשתות לא, אדם. לא, בינינו, זה בינינו. איזה בינינו? זה קרן בינינו? זה לא, זה ירוץ, זה בינינו. חמש, ארבע? למה אתם חייב אותי לא, להגיד? לא, אחד מספר, הם לא, אני לא יכולים, פטרו אותי. פטרו אותי, קרן. פטרו אותי, בלי מספר אני מפטרים אותי. ארבע, שלוש, שתיים. אני לא יכולה לתת מספר בערך. זה לא לבגרות. את עובדה שאת מכירה את ביבי, ואת אומרת, היא ביבי מצוין. ביבי, כי אני ככה נראה לי, טוב לי. אז הוא לא ביבי. אז מה נותנים על זה שהוא לא ביבי? כי ביבי זה מחמאה, אני מבינה שאת אומרת. אז מה זה לא ביבי? חבל, כן, נראה לי. אז מה זה גנץ? פחות. לא עשר. אני לא שופט את האנשים. לא, חס ושלום, אני לא שופט. קרן, גם אני לא שופט. אני גם, אני איתך בזה. מספר צנוע, מספר צנוע. אני... חמש? סגור חמש? חמש. תגיד חמש. יאללה חמש, קרן. עכשיו, תסבירי למה חמש עכשיו, תסבירי למה. סתם אומרת מספרים. תגידי למה, את אומרת חמש. תסבירי למה. סתם אומרת לי מספר. פה צריך לנמק, קרן, זה לא צחוק. אוקיי, בגלל שביבי הוא עשר. תוריד את המסכה לשמוע. מה? כביבי עשר, זה הבנתי. עשר, אז הוא חמש, יאללה, חצי חצי. כאילו חצי מביבי. כן. זה ההסבר שלך? כן. זה ההסבר, תגידי לי, זה הסבר רציני? אני לא פוליטיקאית. קרן, זה לא הסבר. אני לא פוליטיקאית. הסבר יותר עמוק. לא רץ על הפוליטיקאית. את אומרת מספר, תגידי לי הסבר. זה ההסבר שלי. שהוא לא, הוא חצי מביבי. כן. ככה להגיד שקרן אמרה חצי מביבי? אני לא פוליטיקאית, אף אחד לא שם, לא שאני אומרת. את הולכת ברחוב, את שופטת אנשים סתם? אוי ואבוי, אתה גרמת לי לשפוט אותם. לא, את אומרת סתם אנשים, בגלל שהוא חצי מביבי, את אומרת, את שופטת אותו בחמש, ואולי הוא שווה שבע. אולי. אז למה את אומרת חמש? אז יאללה, בוא נלך שבע. לא, אמרת חמש, חמש. לא רוצה לשבת אותך. רוצה שבע? אה? רוצה שבע? אם זה יהיה לך יותר קל. לא, לי חמש טוב. חמש טוב, אז יאללה, אני אלך לחמש. אבל תסבירי למה. אמרתי לך, כי אני לא בעניין, אני לא בעניין של פוליטיקה, אז מה אני אגיד לך? אבל את אמרת מספר, תסבירי לי, קרן. לא חסר לזרוק מספרים. אולי הוא מגיע לו יותר, באמת, זה לא לעניין, אני לא יודעת, אתה משגע אותי, אני לא טובה בזה. לא, אבל חמש, אמרת חמש. מלא, היית אומר לי, תלמדי קצת פוליטיקה, תבואי. לא, אמרת חמש, אני הולך איתך, תסבירי לי למה חמש. כי אני לא, האמת, באמת, אני לא יודעת. חצי מביבי. כן, סבבה. וביבי עשר, כאילו, מבחינתך. מבחינתי עשר. לאחרונה הוא לא משתפר קצת בגנץ, הוא לא עושה דברים... לא רואה, לא רואה, כן. חצי, חמש. את צודקת, חמש. אחלה. טוב, אז פעם הבאה את אומרת חמש, אז אני מאמין לך חמש. קרן, תודה רבה, והצלחה בבוטיק. את נהדרת. תודה רבה, עזרת לי מאוד. ואנחנו פה עם אהובה, אהובה, מה שלומך? אחלה. אני מכיר אותך, כבר ראיינתי אותך פעם. נכון. אהובה, הפעם זה בני גנץ. בני גנץ. איך הוא מנהל את המשבר הפוליטי עכשיו שיש עם הליכוד? היא ציון בין 1 ל-10. שאלה טובה. נו, אז תני תשובה טובה. קשה לענות על זה בדיוק. ואני אגיד לך למה. מכיוון שהוא דיבר כל כך לא יפה בהתחלה, כל הזמן לא ביבי, רק לא ביבי, רק לא ביבי, כי לא ביבי יודע מה קרה. עכשיו הוא איתו, הוא לא מבטר עליו. פתאום הלך איתו, הוא כן. עושה זיגזג. הוא לא נראה לי, לא נראה לי. שאלה אם ביבי לא כזה... בן אדם צריך להיות שיהיה לו יציבות. אז מה, הוא, אז מה, תני ציון, תני ציון, מאחד לעשר. כי אני לא יודעת בדיוק מה הולך שם. מתווכחים, ויכוחים אחד עם השני. כן, אז, אבל בכל זאת... כמו הוא, ילדים הוא, קטנים הוא, כמה, בגן הילדים. כמה ציון על הניהול של המשבר הפוליטי? בינתיים הוא עושה מה שביבי... ביבי מנהל את העניינים, אני רואה. זה ברור. אז הוא לא כמו ביבי. אבל הוא גם שם, אולי הוא עושה משהו טוב שאנחנו לא בדיוק יודעים. אז תני לו ציון, אין לי בעיה, תני לו 100, תני לו 3,000. לא, אני אגיד, תן לו 5. 5, אמצע. נשתהי, נשתהר. כן, נשתהיר, נשתהיר. זה כאילו כמו סבא שלי, זה לא פה ולא שם. אמצע. נכון, זה נכון. אבל למה, תסבירי למה חמש, אתה צועק מספרים. אז אני מסבירה לך. תפרטי לי, את לא עושה יכולה להגיד לי מספר. משום קודם כל שהעם באמת לא יודע מה קורה שם בדיוק. מה שמדברים לחוד למצלמה זה אחרת, ומה שעושים בחדרי... זה כולם, זה לא גן, זה כולם. לא, אבל זה ככה שזה באמת. אבל זה כולם, מה זה קשור לגן? האזרח מרגיש מרומה. אבל זה כולם. וקשה לו להאמין למה שהמנהיגים אומרים. זה אני מסכים, זה כולם. מה קשור? אני רוצה התייחסות לגן, לא לכולם. אני לא יודעת הרבה עליו בשביל שאני אקבע דעה. הוא נראה איש טוב. אבל מבחינה פוליטית אני לא יודעת אם אפשר לסמוך עליו, כי בן אדם צריך לעמוד במילה שלו. הוא לא מספיק חזק. לא חושב חזק, מילה.
תהיה מנהיג, תעמוד במילה שלך. מה שלומך? אני בסדר גמור. מה זה? מה, אסתר המלכה? למה אסתר המלכה? אני אסתר, והיה לי, הייתי כהנה. אז את מלכה? הפכו אותי לשלום, אני עושה תמיד שלום. איזה יופי. את מקסימה, אסתר. אני כזה את מכירה את בני גנץ? כן. תני לו ציון בין 1 ל-10 על הניהול שלו במשבר הפוליטי. אני אתן לו 10. למה? את חסבר גם למה? את לא יכולה סתם להגיד מספר. כי הוא בסדר גמור, אני אוהבת אותו. הוא בסדר. הוא מנהל את המצב בסדר? בסדר, תשמע, לכל אחד יש פלוס ומינוס. כולנו טועים, אנחנו בני אדם. אבל 10 זה פלוס פלוס, לא מינוס. 10 זה פלוס פלוס פלוס. אז אני אתן לו 5 נגד עין הרע. לא, תגיד את האמת. לא. 5 נגד עין הרע. אישי לא מרשה שהיא גובי, היא מתרביץ לי, שהיא גדגת בי, תעזב אותי. אני אשלח לה את ארדואן. או, ארדואן זה חזק. היא לא מרשה שהיא גובי, היא אומרת, אם נוגעים בך, אני הולכת הביתה. זהו, היא לא יכולה שתגיבי. תקשיבי, אסתר, מה את אומרת? נתן לו 5? כן? לא, אמרת 10, תחליטי. לא, אני בסדר. אז 5? בסדר, 5. אז 5 או 10, לא הבנתי. 5. תסבירי למה 5, אסתר. דיברתי עברית. תסבירי למה 5. הוא בסדר, תשמע, אין בן אדם שלא טועה בחיים. כל בן אדם הוא טועה בעצמו. אז 5 על זה שהוא טעה ו5 הוא לא טעה. כן, בסדר, אנחנו בני אדם, כולנו טועים. הבנתי. אז הוא טעה. כן, בסדר. 5. 5. יופי, אסתר, מה ככה בחיים? מה את עושה בחיים שלך? אני בחיים שלי עובדת בטלוויזיה. איפה? ניצבת בסרטים ופרסומות. וואה, אני מזהה אותך עכשיו שאת אומרת לי, אני יודע מי את, יא, איזה פרסומות השתתפת? אוי, נשנושים. נשנושים, היית ניצבת. הייתי בדואר. מה, את בתור ניצבת, אה? אתה יודע שכולם מכירים אותך. ומלא פעמים נתנו לי תפקידים. אני יודע, עם טקסטים, דיברת גם מילים. נכון. וואי. הייתי סנטורית מכובדת בסרט אמריקאי. וואו. הייתי במלא תפקידים. מה, את כוכבת, אסתר? את כוכבת. את ענקית. שמך הולך לפנייך. הייתי כהן, עשיתי שלום. את שחקנית. שמי, אז אם רוצים אותך לאיזה משהו, אפשר לקחת אותך לנכון, לתפקיד? כן. את יקרה, את לוקחת הרבה כסף על התפקיד? לא. מאוד אינדיבידואלי, בסדר. תלוי מי לוקח אותי. איזה פרסומת זה הרבה? תשמע, גם בסרטים שעשיתי, אז נתנו לי 600 שקל, עשו לי טובה. עד כדי כך. תשמע, אני לא הולכת בשביל כסף, ואני לא הולכת בשביל שיראו אותי בטלוויזיה. אלא. אני בן אדם שאני אוהבת להיות עם ציבור, אני אוהבת לדבר, אוהבת לצחוק. אני כזאת, רק לצאת מהבית. הייתי גם מוכרת שנים בגדים, כי אני עם אנשים. נכון, נכון. אני עם אנשים, אני אוהבת להיות עם אנשים. בגלל שמאוד אוהבים את הדברים שאת עושה. מאוד, מאוד אוהבים. אוהבת להיות עם אנשים. טוב, אז... הייתי מוכרת של שנים גם. לא אמרו לך. מרוב שהבוסים שלי אהבו אותי, כשהיו קוראים לי לטלוויזיה, אסתר מתוקה, את יכולה ללכת, בסדר. יפה. טוב, העיקר שאתה... את עושה את זה גם יפה, את החיקוי שלה, עשית יפה. כן, את בסדר, את יכולה ללכת. את עושה את זה יפה, את החיקוי שלה, עשית יפה. כן. טוב, אסתר, תודה רבה שהיית לנו. מאוד שמחת, את נהדרת, נהדרת. תודה מתוקי. אז 5 ליגנץ, תודה רבה. תודה חמוד. תודה, כל הכבוד. איזה יופי. רגע, מה שלומך, ברדכי? בסדר, מה שלומך? אתה מכיר את בני גנץ? כן. בין 1 ל-10 תן לו ציון על ההתנהלות שלו במשבר הפוליטי? 1. וואו. למה, מה קרה? לא רציתי לרדת ליד יותר. אבל למה 1? כי הוא לא פוליטיקאי. מה זה אומר? הוא נאיבי. הוא נאיבי. הוא נאיבי, הוא לא פוליטיקאי. הוא גם לא ידע להתעסק עם כל המנטליות של המזרח התיכון. לא יודעים, לא... הוא לא ידע, הם לא מכירים את המנטליות. כאילו, ביבי מנהל אותו קצת? זה בעיה עם כל אלה ש... לא מבינים מה קורה באזור שלנו. אבל ביבי, הוא מנהל אותו קצת? הוא לא מנהל אותו, הוא יותר פוליטיקאי ממנו. יותר מבין לפוליטיקאי. והוא לא? הוא לא פוליטיקאי. הוא לא מתאים להיות ממשלה. לא מתאים? לא מתאים. מי מתאים? היום, אתה יודע מי אמר את זה? אתה לא תאמין מי אמר את זה. מי אמר? גדעון לוי, השמאלני קיצוני. אני מכיר אותו. אמר שאין היום מי שיכול להיות ממשלה. הוא אמר את זה. רק ביבי. אני חושב שהיום זה רק ביבי. אין מה לעשות. אין ברירה. כי אין מי שיכול להחליף אותו כרגע. מה אתה עושה בחיים, מרדכי? אני עבדתי בהדפסת ספרים, אנציקלופדיות, יותר מ-30 שנה, בהוצאת מסדה. כן. ואני ישבתי לידך באולפני הרצליה. בטח. אתה ישבת פה. למה? עם הבן שלך. כן. וראיינו אותך שם, היית עם איזה ספר. ואני שכחתי להגיד שאת הספר שהיה לך ביד, אני התפסתי. די. איזה קטע. היית עם הבן שלך באולפני הרצליה, אני גם איתה בצילומים. לא זוכר את זה, אם אתה אומר, אני ממש... אתה לא זוכר. ברור שאתה לא זוכר. ישבתי איתך, ואתה, היה לכם ספר ביד,
ואני אמרתי לזאתי שדיבר... הבן שלי הייתי בפני הרצליה. כן. יש לי ילדים דוסים בתוך, לומדים בישיבה. לא, אבל זה היה מ-48. זה היה מזמן, לא, זה היה מזמן. אני לא הייתי... לא, זה היה מזמן לכוון, הבדיחה. זה היה מזמן, הוא היה קטן, וספר שהיה לכם ביד, אני התפסתי. הייתי גם בקופיקו. עכשיו יש לי את המוכר עם קופיקו. לא, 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 קופיקו. אתה עושה קופיקו, לא? לא. מרדכי, היה לנו פה הרבה זמן לדבר עכשיו על כמו שאתה עושה בחיים. אז שאלתי שאלות על פוליטיקה. אז גנץ, אמרנו לך, אמרת, תנו אחד, רשמתי. גנץ אחד. אחד זה יותר מדי. וזה יותר מדי, אתה לא לארג', היית לארג'. הייתי לארג' איתו, כן. תודה רבה, מרדכי, אתה מקסים, אתה נהדר. גם אתה, גם אתה. תמשיך לעשות את טוב. אתם בכלל זה משפחה מיוחדת. תשמור על מלכה, כן? שלא יהיה בעיות, כן? כן, שתר המלכה. שתר המלכה, טוב. אני נולדתי בפורים, מרדכי. איזה צירוף מקרים. נולדתי בפורים, והרב שמעל אותי קוראים לו גם מרדכי. סדר, כל הכבוד. תראה מה זה? אני מעריך את זה מאוד. תודה רבה, מרדכי, כל הכבוד. תודה, אתה איש טוב, תודה רבה. קיבלת דרגה מספר אחת. כן, מספר אחת. רגע, איזה דרגה הוא קיבל? אחד, אחד. שי מתל אביב. שי מתל אביב, אהוב. אה, יאלן. שי, מה שלומך, צדיק? אה, אהוב. מה אתה עושה בחיים, אה? כן, כן, מה שי? איזה כיף לשבת לידך. כיף לידך. עיבור ילדות. מה אתה עושה בחיים? מה אני עושה בחיים? עובד חברת ביטוח, אבל איש דואר כזה. כן, איש דואר. תקשיב רגע, אנחנו מדברים על בני גנץ היום. כן. עושים אותו ציון בין 1-10 להתנהלות שלו בניהול המשבר הפוליטי שיש לו עכשיו עם הליכוד. אני לארג'י טוב, אולי מאהבה אני אתן לו גם 3 מאהבה, אבל... עד כדי כך נמוך, כאילו. כן, עד כדי כך נמוך. תסביר לי למה, מה הבעיה? אני אסביר גם למה. אני מאוד האמנתי במפלגה הזאת. האמנת? מאוד האמנתי. למה? יש שם, גם היה שם את גבי אשכנזי, שהוא באמת איש ביטחון חבל על הזמן, והיו שם אנשים טובים, כמו אייזר ואיינדל. אני אסביר למה, למה זה נראה שהוא כמו טירון פוליטי, הוא פשוט עשו לו בית ספר, ביבי עשה לו בית ספר, ואני אגיד משהו, כואב הלב, לי אישית כואב הלב, למה אם אתה מסתכל על זה, הוא איש טוב, בני גנץ, אתה רואה את היושר שלו תמיד, נכון. את החיוך, את שהוא בא מאהבה, אבל אין, אתה יודע מה, ואם ביבי מסתכל עליי, לדעתי, ואני אמרתי את זה, הוא עושה טעות של החיים שלו, למה? למה בסופו של דבר זה הפרטנר הכי ישר והכי טוב שהוא יוכל לתפוס, עם גדעון סער, לדעתי, אם הוא בעתיד ירצה להגיע לרוטציה, או עם בנט, זה יהיה בהרבה יותר קשה, אם גמרו לו את החיים. בני גנץ, אדם טוב, כן. אדם טוב, אבל לא... שביבי ככה עושה איתו מה שהוא רוצה. כן, למה גנץ... הוא זורם, הוא זורם. זורם, הוא זורם, הוא תמים. תשמע, גם מה שקורה עכשיו בסקרים, תשמע, בן אדם מ... תחשוב, איזו מפלגה הייתה הכי גדולה היום, בן אדם ירד, אולי, אולי גם יגרד את אחוז החסימה, כן, זה לא, לא פשוט נפל לקחת חזק, החלטה כזאת. נפל חזק. נפל חזק מאוד, זה חבל, וחבל. טוב, אז 3, נכון? 3. 3 אני נותן לו, אני באמת, אתה אוהב אותו, אתה מפרגן לו. אני אוהב אותו, אתה יודע. ככה הייתם נותן לו 1. אוהב אותו, באמת, למה הוא בן אדם טוב, וסך הכל זה היה רמטכ"ל שתרם למדינה בטח, חבל על הזמן, בטח, והוא אוהב את המדינה, בטח. והוא ציוני. ואתה יודע מה, הוא גם לא ישמאל, הוא בחיים לא דיבר על החזרת שטחים וכל הדברים האלה. אז הכל וחבל, טוב. וחבל, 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 באמת. אז מה נשאר עם ביבי? נשאר עם ביבי. אני, תראה, אני בחלום שלי, אני אומר את האמת, מאוד קשה לראות, אנחנו תמיד מתאכזבים, מאוד מנהיג, מאוד מנהיג. אז עדיף לא לשלול להתאכזב, ככה אנחנו יודעים, יש לנו ביד. אני אגיד לך את האמת. ככה אין אכזבות. לא, אני כאחד שאבא שלי גדל בליכוד ואהבתי את הליכוד, אני מתגעגע לבן אדם אחד, קוראים לו מנחם בגין. טוב, אבל הוא לא נמצא כבר, יו, לא, הייתי לוקח אותו, אבל הוא לא יכול. אני מתפלל לאלוהים למעלה, אני אומר, אלוהים, שלח לנו מנחם בגין, שלח לנו מנחם בגין. אין מנחם בגין היום, טוב, וזה כואב הלב. תחפש. עד שיהיה בגין, יהיה ביבי. בינתיים ביבי, אני יודע מה, מה אני אגיד לך, אני לא תומך כל כך בביבי, אבל אני גם לא שונא אותו, הוא עשה דברים הרבה טובים למדינה. אבל אני חושב שחסר לנו אנשים כמו בגין, כמו שמיר, כמו ארנס, כמו דוד לוי, אנשים שבאמת היו... טוב. וזה מה ש... נחפש אותם, נחפש אותם, שי. נחפש אותם. תודה רבה לך מעומק הלב. תודה, ויאללה מכבי. יאללה מכבי, ברור. ואנחנו מחזירים את השידור, אנחנו לא גמרנו לשאול, יהיו עוד הרבה שאלות, הרבה ציונים, נשאל פה עוד הרבה אנשים בתל אביב, אבל בסוף נתן לכם ציון משוקלל. מה תל אביב חושבת על בני גנץ? בניהול המשבר הפוליטי בין 1-10, יהיה ציון סופי, אז כדאי לחכות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, משאל עם ערוץ 20, אנחנו כאן, שואלים את העם, לא את הסוקרים, מה הם חושבים, הפעם על בני גנץ, מה הם חושבים, איזה ציון נותן לו בין 1-10 בניהול המשבר הפוליטי, כי יש פה משבר. מה שלומך, הודעה. בסדר, מה שלומך? מה זה הודעה? הודעיה. הודעיה, הודה להשם. בדיוק, להודות להשם. תגידי לי, אני מכירה את בני גנץ קצת, נכון? קצת. אני לא אוהבת את ביבי. אני יודע שאני אוהבת את ביבי, אבל תני לי ציון בין 1-10, מה דעתך על בני גנץ? הוא אחלה. תראו, 10, 9, 8, 7.
נראה לי 8. תסבירי, אבל תסבירי למה, סתם אותו מספרי. לא, לא, תסבירי לי למה על גנץ. למה 8? אמרת 8, תסבירי. כי הוא אחלה, אני בעיקר רואה אותו בטלוויזיה, אני פחות אוהב בפוליטיקה. הוא בחור יפה, ב8 זה בגלל זה? כן. לא, אבל אני רוצה לספר לך על ביבי, מה אכפת לך? טוב, ספרי לי על ביבי. אוקיי. אז אני חושבת שביבי, עזוב מה הוא בסדר, מה לא וזה, אני חושבת שהעניין של הדוגמה האישית שלו, בכל מיני דברים, אם זה היה עכשיו בחיסון, אם זה בכל מיני דברים אחרים, הוא כאילו, שוב, לא משנה אם זה נכון או לא, עצם זה שהוא עושה את הדברים והוא מביא דוגמה אישית, והוא יודע כאילו להניג טעם ולדבר בצורה מהממת, אני חושבת שזה... ביבי 10 כאילו. כן. וגן 8. כן. הוא פחות מביבי. כן, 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 אני יותר אוהבת את ביבי, בגלל ששוב, לביבי יש עמדה. אז גנץ גם יכול לתפוס עמדה, כן. טוב, אז גן 8. כן. נחמד כזה. כן, אחלה. נראה לי, אבל אם הוא יהיה ראש ממשלה, אז הוא יהיה גם 10, הוא יהיה בסדר. בינתיים על 8. כן, כרגע. אני מאוד מעריך את מה שאמרת. ומודה לך מעומק הלב. גם אני לך. עוד, יא. שלום. אשר, מה קורה, אשר? בסדר. אני רואה אותך הרבה ברחובות עכשיו, עכשיו. מה אתה עושה? מה קורה איתך? מה שקורה כרגע, אני מסתובב קצת. אני עושה קצת דברים שלפי התחומים שלי, כאילו, בדרך כלל מקומות בבוקר, לא עובד, אבל אני מקבל איומים מכל מיני אנשים שלא רצויים מהמשטרה. זה עדיין ממשיך, כאילו, וזהו, ממשיך הלאה, את החיים. מה אתה אומר על בני גנץ, בין 1-10? לא מתאים להיות לראות ראש ממשלה ושר הביטחון, מתאים לו 0. עד כדי כך. למה? למה? כי הוא לא מתאים לממשלה, הוא לא ממתין, סליחה, הוא לא ממתין, הוא לא יודע איך לנהל את העסק של המדינה. ראש הממשלה, ביבי נתניהו, מגיע לו 40 אפילו גם הייתי נותן לו. 40, הבן אדם הזה נתן לאנשים המסכנים שאין להם מה לאכול, ונתן להם כסף שיהיה להם מה לאכול, שיהיה להם מלא, הכל, כל התקופת הקורונה הזאת. שכל הזמן מדברים עליה, וכל הזמן שיש קהליות וזה, והוא לא... גנץ לא עושה את זה? לא, גנץ לא מעניין אותו. מה שקורה במדינה, הוא לא מעניין אותו בכלל. הוא מעניין אותו לבוא, לקחת, לשבת את הכיסא, ולקבל להיות ראש ממשלה. הוא לא מתאים, מתאים להיות אפס. טוב, עד כדי כך, אוי, מה זה? כפי שהוא לא יעלב, ואשר. שיעלב, לא אכפת לי, זה לא מעניין אותי. אני אוהב את ביבי נתניהו, כי הוא נתן הרבה למדינה. הוא יחזיר את השבועים, הוא יחזיר הרבה אנשים שהיו במצבים הכי קשים. זה שבעלי העסקים נפלו, זה אין מה לעשות, זה כל העסק... כל העולם. כל העולם נופל. טוב, בסדר, אשר, תודה רבה לך, אתה איש מקסים. תודה רבה. מה שלומך, יקירי? שלום, עודד. שלום, הכל טוב? מה שמך? אשר. אשר, אשר, תקשיב. אנחנו עושים עכשיו עניין, רוצים לבדוק על בני גנץ, לתת לו ציון בין 1 ל-10, על ההתנהלות שלו במשבר הפוליטי. איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? 6. תסביר למה, אבל. למה? הוא לא הכי מתאים להיות ראש ממשלה. יש לנו ראש ממשלה אחד, ויחיד במיוחד, שזה ביבי נתניהו, ואין לו מחליף. הוא היה יכול להיות באמת רמטכ"ל טוב, שר ביטחון, יכול להיות שהוא מתאים, אבל להיות... הוא ממשל... לא מנהל את המשבר טוב? לא, רק ביבי. רק ביבי. אז 6 לגנץ. 6. זה המקסימום שאתה יכול לתת לו. זה המקסימום. טוב. בסדר, זה באמת יפה מצדך. תודה רבה. מה אתה עושה בחיים? עובד בתרכובות ברום בבאר שבע. כל הכבוד. אז מה, זה פה תל אביב, זה לא באר שבע. זה תל אביב פה. נו, אני פה עם אשתי, עושה קניות, ואני פה שומע את אביגל הכהן. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. תודה רבה לך, יקירי. מה שלומך, יקירתי? מה העניינים? בסדר. שאלה קטנה, איך קוראים לך? טל. טל, בני גנץ, תני לי ציון בין 1 ל-10 על המשבר הפוליטי. איך הוא מתנהל לדעתך, בני גנץ? בין 1 ל-10. עדיף שלא תדבר איתי על בני גנץ. לא אוהבת אותו? לא. אז תגידי שאת לא אוהבת, תגידי 0. תגידי... למה, למה? תגידי רק למה, רק למה 0? למה 0? אני לא אוהבת את ההתנהלות שלו. למה? כי מה הוא עשה? שנותן על ביבי. כי מה הוא עשה? בגלל זה? את מכירה את בני גנץ? מי לא? איך קוראים לך? שרה. בני גנץ, ציון בין 1 ל-10, על שרה. 0. למה 0? כי הוא לא שווה כלום, מה, למה? מה? השר עמוד ש... איך קוראים לך? דורית. גם את אפס? מה אפס? גם את אומרת לו אפס? ברור. ולמה חסר עמוד שדרה? ככה, כי הוא לא יודע להתבטאות, לא יודע לגמגם, לא יודע לעמוד על שלו, לא יודע כלום. עד כדי כך הוא נכשל. אני לא אבחר בו בחיים, ורק ביבי, כמובן, ביבי הגאון שלנו, אהוב ליבנו, זהו. ככה, ככה. ביבי, זה שלנו... עוד שיודעת, אולי מפגינים וכועסים עליו קצת, וזה... תמשיכו לכעוס עליו, ביבי הגיע להמון הישגים, מה שאחרים לא הגיעו. זאת אומרת שגנץ לא עובר. בלי קשר. אנחנו אוהבים אתכם, כל הכבוד. אז 0-0-0, טוב, בסדר. זה שלנו ילדות. בטח. שאלה קטנה, תעצור רגע, שנייה, איך קוראים לך?
מנשה. איך קוראים לך? יובל. יובל, מה אתה אומר על בני גנץ בן 1 ל-10? על הניהול במשבר הפוליטי, עכשיו יש משבר. כן נכנסים, הוא לא, הוא מנהל את זה. מה אתם שואלים על בני גנץ? שאלו את ביבי, הוא ראש הממשלה. לא, אנחנו שאלנו אתמול על ביבי, אנחנו שואלים על בני גנץ. לא חושב שבני גנץ רלוונטי, ראש הממשלה הוא בנימין נתניהו. לא, אבל בסדר, אבל כי שר ביטחון. לא חושב עליו כלום, מה היה שר ביטחון? מדברים על קורונה. לא, אבל הוא שם מנהל, יש משבר פוליטי. הוא מנהל אותו טוב. משבר פוליטי? יש לו אולי בחירות, אתה יודע, אולי יהיה בחירות. כן, אולי יהיה בחירות, אבל אנחנו לא אכפת לי כרגע מבחירות, אכפת לי מזה שיש קורונה. טוב, איך הוא מנהל את המשבר הקורונה? בסדר. הוא לא ראש הממשלה. לא תצא מזה, ראש הממשלה הוא בן אדם אחד. יש מישהו שאומרים שהוא החליפי, זה לא קשור בכלל, הוא לא ראש הממשלה. ראש הממשלה שהערוץ שאתם כאילו חלק ממנו לא רוצה לא להעביר תקציב, לא רוצה לעשות את הרוטציה. אז בני גנץ היה יותר חזק ומטל שלו, היה יותר תקציב ורוטציה. זה לא עניין לחוזק. למה? זה כן חוזק, הוא לא מוותר לו מדי. יש הסכם, אתה חותם על הסכם עם בעל דירה, חותם על הסכם של חוזק. של עסק, חותם, כאילו, לכל דבר, לא מפרים הסכם, בטח לא שקואליציוני, ובטח לא שכל המדינה תופסים לה בגרון, בגלל שלא מעבירים את התקציב לכל האנשים שצריכים פה תקציב. הבעיה בכלל זה, הסיפור של גנץ לא קיים, הוא לא לטוב ולא לרע, אין לו שום משמעות, רק לביבי. גנץ הוא לא ראש הממשלה, ראש הממשלה הוא בנימין נתניהו. הוא שותף, הוא שותף לממשלה? הוא ראש הממשלה. עדיין, מה, זה רק... הוא מחליט את ההחלטות, הוא ראש הממשלה, והוא צריך לקבל גם את הביקורת וגם את השבחים. אם יש שבחים, ניתן שבחים, כרגע לא. אין לתת ציונים לאף אחד אחר חוץ מראש הממשלה. אין מה לדבר עם אף אחד בממשלה הזאת חוץ מעל ביבי. לא, לקחת אותי לכן ביבי, לא ביבי. אמרתי שיש בן אדם שהוא ראש הממשלה. בסדר, ומה עם בני גנץ לדעתך? מה דעתך עליו? מה דעתי עליו? שר ביטחון, אין לי יותר מידי. לא משהו מיוחד. אומר לך מה... לא משהו מיוחד. שלא מצליחים להוציא משהו מהרעיון. לא, לא, הוא אומר. אומר, לא משהו מיוחד, אומר, אין פה איזה משהו מיוחד. תשמע, הוא היה רמטכ"ל, בן אדם ראוי. אני באופן אישי הצבעתי לו, וגם התאכזבתי שהוא יושב עם ביבי בממשלה. הוא בן אדם ראוי בעיניי, כי הוא כן היה רמטכ"ל והוביל את ישראל. היום בעיניך, היום, אחרי שכבר ראית את הפעילות שלו. הוא גם בן אדם ראוי, זה שעושים לו בית ספר פוליטי מלוכלך, דוחה, מגעיל, שגרמו לו, שיחשבו שהוא אנס נשים, וגרמו לו להיות כזה קלמזי וכל מיני כאלה, בסדר, הוא לא פוליטיקה הכי טוב, אני לא אתכחש. כמה יוצא לו חמש? בן אדם עם רקורד, הוא בן אדם עם רקורד מאוד מאוד מרשים. הוא הגיע בתור רמטכ"ל של מדינת ישראל והגיע בצורה מאוד מכובדת, היה רמטכ"ל בצוק איתן. אבל בפוליטיקה פחות. גם בפוליטיקה הוא טוב, הוא לא יודע לעשות פוליטיקה. האורך לא מבסוט. לא, הוא מבסוט מאוד. הוא אומר שאתה לא אומר מספר, הוא צריך מספר, הוא צריך מספר. הוא מנסה להוציא... זה מספר, ציון, ציון, ציון. בתל אביב אין מספרים, יש... מדברים על ערכים ומהויות. איזה יופי, אתה צדיק אמיתי אתה. כל הכבוד, דיברת יפה. אבל אני אוהב את הכנסה שלכם, אתה נחמד ואני אומר... זה בסדר, אין ציון אבל יש הרבה אהבה ותקווה. גדלתי עליו. קשור, זה הוא הרביץ לך. תקשיבו חבר'ה, אנחנו עכשיו הולכים להחזיר את השידור לאולפן. אנחנו עכשיו נעשה מעברון קטן, נשקלל את כל הציונים שקיבלנו, ונגיש לכם את זה בסוף משוקלל, מה העם פה בתל אביב חושב על בני גנץ, בין 1 ל-10, שניות וחוזרים לציון משוקלל. שנייה, שנייה. חזרתם אלינו, אנחנו עכשיו אומרים לכם את הציון המשוקלל, היינו כאן בתל אביב, שאלנו על הרבה אנשים, מה דעתם על בני גנץ, בין 1 ל-10 ציון על הניהול שלו במשבר הפוליטי האחרון, מה הם אומרים עליו, איזה ציון נותנים לו, וקיבלנו פה הרבה תשובות, שקללנו את כל התשובות, ואנחנו אומרים לכם שהתשובה הסופית, הציון המשוקלל של בני גנץ, בין 1 ל-10 כאן, בנחלת בניינים בתל אביב, הוא, שימו לב, 3. זה הציון שבני גנץ מקבל 3, בין 1 ל-10 הוא מקבל 3, לא עובר, לא מספיק, מתחת למספיק של המספיק. בעיני אנשים מכאן ומכאן טוענים שהוא לא מתפקד, לא חזק, לא מספיק עומד על שלו, ולא עושה את תפקידו ולא מנהל את זה כמו שצריך. הם מוכזבים והציון הוא לא גבוה כמו שאתם רואים, רק 3 לבני גנץ כאן בתל אביב. אין מה לעשות, מחר אני במקום חדש, עם אנשים חדשים, ציונים חדשים. בינתיים, שאו שלום, ונתראה שוב במשאל עם. ביי ביי.